שיעור ל"ג בעומר תשע"ה. שמח לכולם. לפני כמה זמן בירכנו את הברכה שציפינו לה היום 33 יום לעומר. אנחנו רגילים לקרוא לזה ל"ג בעומר, אבל האמת היא שזה ל"ג לעומר. המילים שנאמר בעזרת השם יהיו לעילוי נשמתו של רבי שמעון בר יוחאי, שגם הוא עולה, תמיד עולים, הרי המגמה היא אינסופית, לכן בכל מדרגה יש עדיין לאן לעלות. שום דבר לא שלם בעולמנו, הכל בהשתלמות מתמדת. השלם הוא אחד ויחיד, הקודש, ברוך הוא. על רבי שמעון בר יוחאי נאמר, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. בספר בראשית, כשהקדוש ברוך הוא בורא את האדם, והוא אומר, נעשה אדם, זה נאמר בעבור רבי שמעון בר יוחאי. זאת אומרת שהמודל שהיה בפניו של הבורא, זו דמותו של רבי שמעון בר יוחאי. האיכות של הנפש המיוחדת הזאת שירדה לעולמנו. אז אנחנו מכוונים בכל הדברים שנאמר, שיחד עם עלייתו של הגדול, רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו, יעלו גם כן כל הנשמות של היקרים שלנו, שנמצאות כל הנשמות בחג גדול בעולמות העליונים, כיוון ש... יש בלילה הזה וביום של המחורת עליית מן, מושג קבלי שמדבר על תשוקה שנובעת מן האנושיות, מבני האדם. התשוקה הזאת מתורגמת לאש שאנחנו מדליקים, אנחנו משתוקקים לאש העליונה, ולכן אנחנו בפועל דמיוני, באקט סימבולי, מדליקים אש כאן למטה, כדי שהאש העליונה והאש שלנו תתחברנה שתיהן, וזה יעשה בעצם זיווג והרבה שפע והרבה נחת למעלה. העלייה הזאת, עליית המן, עליית המים הנוקבין, גורמת למעלה בעולמות העליונים. כשאני אומר למעלה, כמובן זה לא למעלה, זה בפנימיות העולמות, הכל כאן. אין למעלה ואין למטה, זה רק מושגים. אלא בתוכיות העולם הזה, יש הרבה רבדים שאנחנו לא רואים אותם, והשיעורים שאנחנו נותנים בלילה הזה, הם לזיווג כל המדרגות יחד. אנחנו לא רוצים שיהיה עולם פנימי שהוא מנותק מן העולם החיצוני שאנחנו נמצאים בו. אנחנו מכוונים שהעולם הפנימי והעולם החיצוני, שהרבדים הפנימיים והרבדים החיצוניים, יהיו באחדות אחת כוללת, כדי שנראה בסקירה אחת את כל המציאות, ולא כאיברים נפרדים, חלוקים, שאין בהם קשר, ביניהם קשר. לכן, אנחנו מכוונים לעילוי שכינת עוגזנו, להכיש גאולתנו השלמה במהרה בימינו אמן. וכמובן אנחנו מודים לבעלי אכסניה יהושע שוקי וסיגלית פיגי, השם ישמרם וחיים, שנהגו לפתוח את ביתם כל שנה ואת הלב שלהם בלילה הזה. אז זכות התנה רבי שמעון בר יוחאי יגן באדם ובעד כל הנוכחים כאן ובעד כל אחינו בית ישראל בכל מקום שהם נמצאים. ל"ג בעומר הוא חגה של תורת הנסתר. זה חג מיוחד של הפנימיות, של התוכן הפנימי, של המימד הסודי, שהוא בעצם מימד של שלמות. סוד בעברית פירושו הסתודדות. להסתודד בעברית זה להתחבר, להיות בשלמות.
תורת הסוד היא תורת השלם. זאת אומרת שיש ביום הזה מדרגה מאוד מאוד עליונה, ולכן בחר רבי שמעון בר יוחאי לעלות לגנזי מרומים דווקא ביום הזה. מוזר לומר שהוא בחר למות ביום הזה, אבל זה בדיוק מה שקרה. גדולי ישראל יודעים ומחברים את יום הסתלקותם כדי להתחבר למימד הפנימי של המציאות, כשהוא המימד החיצוני, וביום הזה הוא בעצם עובר מן החיצוניות אל הפנימיות. זאת אומרת שביום הזה הוא מראה לנו שיש קשר מאוד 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 גדול בין מה שרואים עם העיניים שלנו לבין מה שאיננו רואים, מה שאמורים לראות בעיני הרוח, בעיני הנשמה. זאת אומרת שביום הזה מתגלים הסודות הגדולים ביותר של כל היקום. ככה זה מובא בספר אחד מן הספרים הגדולים והקדושים שנכתבו, באידרא זוטא. האידרא זוטא זה הספר האחרון שנכתב בלילה של ההסתלקות של רבי שמעון בר יוחאי. במסורת חז"ל נאמר שבלג בעומר פסקו תלמידי רבי עקיבא מלמות. ככה אומרת לנו הגמרא, הם מתו מפסח לעצרת, כלומר בין פסח לשבועות, אבל הפסיקו מלמות ביום לג בעומר. ככה מלמדים אותנו חז"ל. השאלה היא למה? כנראה שלג בעומר יש בכוחו להפסיק את המיטה. זאת אומרת שביום הזה, קודם כל התאריך זה חי באייר. כלומר, אנחנו ביום של חיים, אנחנו ברגע של חיים חי לחודש אייר. אנחנו יודעים שחודש אייר הוא חג בפני עצמו. כל החודש יש בו מימד לאומי מאוד גדול. ראינו את יום העצמאות, עוד מעט נגיע גם ליום ירושלים, ראינו את פסח שני, ועכשיו אנחנו נפגשים עם לג בעומר. לג בעומר אינו יום דתי. לג בעומר הוא יום לאומי שהתחבר למימד של קודש. למה אני קורא לו יום לאומי? כי רבי שמעון בר יוחאי היה לוחם צה"ל. מה אתם חושבים, שרבי שמעון בר יוחאי היה איזה זקן יושב במערות ולומד תורה? הוא היה צדיק גדול, אבל הוא היה גם בסיירת. הוא היה חלק מן המרד של בר כוכבא. בגלל זה פחדו ממנו כל כך הרומאים. אם הוא היה סתם איזה רבא שמלמד תורה, ממי זה מפחיד? את מי זה מפחיד? אלא הוא היה בעל כישרונות צבאיים, הוא לקח בידו את המרד של רבו רבי עקיבא, נגד שלטון רומי בארץ ישראל, כדי לחזור לשלטון עצמאי. כלומר, רבי שמעון בר יוחאי פיקש עצמאות. הוא רצה יום עצמאות. כמובן שלצערנו שם זה נכשל באותה תקופה, אבל האנרגיה נשארה. ועובדה שהצלחנו בדור שלנו, באותו חודש, לחזור אל חג הלאומיות שלנו, אל השלטון של עם ישראל בארצו, מה שהרמב"ן מכנה המצווה החשובה ביותר מבריאת העולם, להקים מדינה. רמב"ן שהיה אחרון המקובלים, כידוע. דרך אגב, חכמי הקבלה כולם קשורים מאוד לציונות. להפך, מי שלא לומד קבלה, מי שלא מעמיק בקבלה, הוא דווקא מתרחק מהפן הזה, והדברים תכף יתבררו מדוע זה הופך להיות בצורה כזאת, זה מתלבש בצורה כזאת, אבל מי שרגיל לזה יודע שכל חכמי ישראל, המקובלים הגדולים, תמיד היו קרובים גם למדינת ישראל, בוודאי. זאת אומרת שהיום הזה, בתכונה הפנימית שלו, מסוגל לשנות את התנועה שמוליכה אל המוות, ופשוט להפוך את זה להליכה לכיוון החיים. זה הסוד שתלמידי רבי עקיבא הפסיקו מלמות. מה זה פסקו מלמות? איך אפשר להפסיק? הרי מתים, מתים, מתים. כנראה שקרה משהו ביום הזה. וכאן נכנס הפן הלאומי ולא רק הפן הדתי. אומרים לנו חכמים
שביום הזה הם התגברו במלחמה נגד רומי. זאת אומרת שבלג בעומר קרה משהו שחיבר את הקודש הפנימי שעליו אנחנו מדברים, שתכף ניכנס אליו בעניין הספר המיוחד ליום הזה, ספר הזוהר הקדוש. זה מחובר אל החלק הלאומי שלנו, אל הקשר שלנו עם האדמה הזאת ועם השלטון היהודי בארץ הזאת. זאת אומרת שבעצם ביום הזה יש לנו אפשרות לחזור ולטעום מעץ החיים, מה שאף פעם לא טעמנו. הרי האדם הראשון לא טעם מעץ החיים, הוא טעם מעץ הדעת, טוב ורע. ומיום שהוא טעם מאותו עץ, נפלה מיטה לעולם, ירדה מיטה לעולם, המוות הגיע לעולם. וההיסטוריה שלנו חיכתה והמתינה בסבלנות במשך אלפי שנים שיום אחד נטעם מעץ החיים. בא אחד מהתלמידים בדור מאוחר יותר וכתב את ספרו וקרא לו בשם עץ החיים, הארי הקדוש. ומאיפה הוא לקח את כל עץ החיים? עץ מלשון עצה, מתורתו של רבי שמעון בר יוחאי, מהזוהר הקדוש. כלומר, כל מה שכתב הארי הקדוש זה רק מהזוהר. דרך אגב, כל גדולי המקובלים, הרב קוק זצ"ל, אומר וכותב, כל מה שכתבתי אי פעם בכל הספרים שלי לקוח רק מהזוהר הקדוש ומכתבי האריז"ל. כמובן שאנחנו צריכים להבין את התוכן, אבל התוכן הוא הרבה יותר מלימוד פשוט של תורה. הוא פשוט לגימה, אכילה של עץ החיים. לאכול מעץ החיים זה לא ללמוד תורה על ניירות, זה ללמוד בצורה של הפנמה, של אכילה. אני מחדיר לתוך הנפש שלי, אני הופך להיות כולי. כל התאים של הגוף שלי הופכים להיות הלימוד שאני לומד אותו. כלומר, ביני לבין הלימוד אין כבר הבדל. הלימוד ואני אחד. כך רבי שמעון בר יוחאי חי, שארץ ישראל והאדם הופכים להיות אחד. אם אני מרגיש שאני חי על ולא חי ב, אני עדיין בבעיה. אנחנו לא חיים על ארץ ישראל, אנחנו חיים בתוכה. היא ואנחנו גוף אחד. מי שלא מרגיש את זה צריך לעבוד. אני לא חי עם חבר שלי ליד, אני צריך להבין שאח שלי, דתי או לא דתי, זה לא מעניין אותי, איש ישראל, הוא חלק מהנשמה שלי, ואני אוהב אותו, ולא מסוגל להתפלל אם יש לי שנאה לאחד מאחיי, גם אם הוא לא חושב כמוני. אי אפשר להתפלל, כי תפילה זה לשון קשר. אי אפשר להתקשר לאחד אם אתה כאן בפיצול, אם יש לך שנאה. רק האחד מושך את האחד. לכן בלג בעומר יש כוח לתקן את חטאו של אדם הראשון שהביא מוות לעולם. מדוע? כי ביום הזה אנחנו תואמים מעץ החיים. זה דבר עצום, רבותיי. אתם מבינים מה זה אומר? זה אומר שהיום הזה הוא קריצת עין לגמר התיקון. שאם אנחנו באמת מבינים את היום הזה ומפנימים אותו, אנחנו מסוגלים לגמור את התיקון של כל האנושות, לתקן את הכל. עכשיו, למה זה באמת לא עובד כמו שזה צריך לעבוד? כי אנחנו חושבים שלג בעומר זה חג של מדורות, סתם. האמת שצריך ללמוד בלילה הזה, אבל ללמוד לא בצורה של לימוד רגיל, אלא בצורה של חוויה של חיים, כמו שעושים את זה הילדים, שלא יודעים כלום על לג בעומר, אבל הם יודעים שצריך להדליק מדורה. המדורה הזאת פשוט ממחישה את האש הגדולה שיורדת עד למציאות החומרית של עולמנו. כי לא תשכח מפיזרו, סופה תיבות יוחאי. זה מה שכתוב בציון של רבי שמעון בר יוחאי. זאת אומרת שיוחאי זאת הערובה שלנו לילדים שלנו
שלא ישכחו את התורה. למה? כי יש עדיין מורים בישראל שמלמדים את תורת הסוד ולא מתנגדים ולא פוחדים. יש עדיין כמה פחדנים. אבל בעזרת השם הקדוש ברוך הוא מחזיר את כולנו בתשובה. לא צריך לפחד מהתורה הזאת. כמו שאומר רבי שמעון בר יוחאי בעצמו והרמח"ל בעצמו. מי שבורח מהתורה הזאת, בורח מהחיים, חס ושלום. אז צריך לרחם על האנשים האלה שעדיין לא טעמו את העץ הזה, טעם העץ. כשיצאנו ממצרים והתורה הייתה מרה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה לזרוק עץ בתוך המים. ואז משה זורק את העץ למים וכתוב וימתקו המים. מה זה קסם? הוא פשוט הכניס בתוך התורה שלו את עץ החיים. הוא שינה גישה בלימוד שלו, ולכן המים, התורה, הפכה להיות מתוקה לכל מי שתואם אותה. מי שלא טעם עדיין מהתורה הזאת, התורה אצלו עדיין מרה. המתיקות בתורה, זאת התורה הזאת. זה מה שממתיק לנו, ממתק לנו את כל הדינים. זאת אומרת שביום הזה אנחנו שווים אל המצב הבריא של העולם כפי שהיה לפני החטא. זה דבר עצום, רבותיי, אתם הולכים לישון היום בלילה עם חזרה לחיים. מי שבאמת רוצה ומבין ומפנים את הרעיון הזה, זה לא נשאר בחלל של הלימוד, זה הופך להיות חלק אינטגרלי מהנפש. בתנאי שאני חי את הדבר הזה, נושם אותו, בכל רמה חבריי ושסה גידיי. זאת אומרת שאנחנו ביום אחד, כן, כמו קריצת עין, כמו חלון, הזדמנות ליום אחד, העולם שלנו פתוח אל קומת האידיאלים הגדולים כפי שהם היו בהתחלה. זאת אומרת שלג בעומר חוזר ומחזיר אותנו לעולם האידיאלי. לפני הנפילה לחסרונות, לפני הנפילה לחושך, שכל זה בא בגלל ההחטאות. ביום הזה אין החטאה. אנחנו צריכים להבין שהיום הזה נוגע באידיאל העליון. כמובן שאם אנחנו לא מאמינים בדבר ולא מאמנים, כלומר לא מאשרים את הכוח הזה, אז הוא נשאר בפוטנציאל, בכוח, ולא נכנס לפועל בעולמנו. חבל. במילים אחרות אני אומר לכם, חבל לפספס את היום הזה, את הלילה הזה. אתמול הייתי בצפון הארץ ונתתי שיעור לאנשים שלא ידעו בכלל מה זה. ידעו, כן, לג בעומר. אבל לא ידעו מה התוכן. וכשקצת גילינו יחד מה יש בתוך הפנימיות של היום הזה, פשוט האש הייתה בעיניים, לא רק בחוץ. דווקא בגלל שזה כל כך גדול, אז אין שום איסורים. הרי למדנו כבר, נכון? ככל שאנחנו מתקרבים לגאולה השלמה, אז אין לנו אסור ואסור ואסור ואסור, כי הדבר הוא בעצם יוזמה אנושית. יש כאן כוח גדול מאוד. כשהדבר בא מלמעלה, כמו שבת, אז שם מלא מלא אסור, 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 אסור. אבל ככל שאנחנו בהיסטוריה מתקדמים, אז פחות אסור. זאת אומרת שהיום הזה הוא לא סתם יום של לימוד, הוא יום של חוויה שמשלימה עם כל הפינות של המציאות ולא משאירה מחוץ לזה שום פינה. אין דבר כזה. היום הזה נוגע בכל. זאת אומרת שתלמידי רבי עקיבא שפסקו מלמות, זאת אומרת שמבחינה צבאית גם כן היה שינוי תפיסה ביום הזה. מה זה שלא נהגו כבוד זה בזה? אפשר להבין את זה בפשטות שתלמידי רבי עקיבא לא נהגו כבוד? אני אסביר לכם מה זה אומר, בתיאת הלשמיה. פשוט מאוד, לפעמים אתה חושב שהאמת היא כל כך אבסולוטית שלא מעניין אותך מה השני חושב. אני בטוח שאני באמת.
זה נקרא לא לקחת את השני בחשבון. ואני אגיד לכם גם למה. כי אין דבר כזה שהאמת נמצאת אצלי בלבד. אין דבר כזה. האמת לא יכולה להיות אצלי. כי האמת היא כוללת. ואני אחד. אני פרט. אז האמת לא יכולה לבוא ממני בלבד. האמת באה ממני, ביחד עם החלק שהיא מקבלת, שהוא מקבל, שהיא מקבלת, שכל אחד מקבל פה. כל עוד ואתה לא לומד תורה שלו, קחת בחשבון את כל השיטות, אתה אף פעם לא תגלה את האמת. ולכן איך נקראת תורת הקבלה שכן עושה את זה? תורת האמת. אם אני קורא לחלק מהתורה, תורת האמת, מה זה אומר? זה אומר שאם אני לא מבין ולא מכניס בתורה שאני לומד את הרובד הזה, אז אני כל הזמן רק בחלקים. למה אומרים בגמרא, אלו ואלו דברי אלוהים חיים? מי שלא מבין מה זה אומר, מה הוא חושב? בסדר, גם הוא צודק וגם הוא צודק. בסופו של דבר כולם עושים. לא. זה רק כשיש חיבור בין אלו ואלו, שזה דברי אלוהים חיים. הבנתם? כלומר, דברי אלוהים חיים לא יכולים לבוא ממני לבד. כל מי שסותר את השיטה של השני ולא מבין שהיא משלימה אותו, אינו אלא טועה. אני לא מייצג את הטוטליות, אני מייצג חלק. כי היכולת שלי להשיג דברים היא מאוד סובייקטיבית. אז אני לא יכול להיות אובייקטיבי. אבל כשאני רואה את האמת בצורה כזאת, ואתה רואה את האמת בצורה אחרת, בין שנינו, אנחנו משלימים ורואים יותר ויותר מן האמת האבסולוטית הזאת, מן המוחלט. ולכן, יש כוח גדול. לא רק שזה באופן הקודש, ולא רק באופן של לוחמה, של גבורה, כי הרי צריך להיות גיבור כדי להחזיר שלטון לארץ ישראל. מדובר כאן על מלחמת שחרור, שאותו כמשמעו. דרך אגב, אומרים לנו, יש מרבותינו שסוברים שביום הזה, ל"ג בעומר, התחדשה עבודה בבית המקדש, בימי המרד. זאת אומרת שקרה משהו. זאת אומרת שכל הקומות של המסיעות מרוויחות משהו מהיום הזה. וזוהי התכונה העיקרית של תורת הקבלה. היא פועלת על הכל. זו הנוסחה האמיתית והמנצחת. נוסחה בצרפתית, רצית לדעת? לפורמול. זה הפורמולה, כן? זאת הנוסחה המנצחת כי היא נוגעת בכל דבר. כך אומר הרב קוק. בגלל שסתרי תורה באים מתוך המקור העליון, הם יכולים להיכנס אל כל הלבבות. אתה לא צריך להיות דתי, לא צריך להיות כלום. למה? כי אני לא מדבר עכשיו ברובד של מי שעושה או לא עושה. אני מדבר עכשיו במובן אוניברסלי. תורת הקבלה היא אוניברסלית, היא עולמית, היא קוסמית. היא מדברת אל כל החלקים. היא השפה המשותפת להכל. אם אני מבין את התורה הזאת, אני יכול לשמוע עצים מדברים, חתול מדבר, ולהבין כל מה שזבוב אומר. תודה רבה. זה מה שזחל אליו שלמה המלך, שהיה יודע שיחת עופות, שיחת אילנות. מה אתם חושבים שהוא עומד ומקשיב לעצים ומדבר איתם? בשביל פחות מזה מאשפזים היום, נכון? ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדבר. אלא שמדובר בשפה המשותפת להכל. עכשיו, איפה חייבת להיות השפה הזאת? היא לא יכולה להיות בעת או בי, אלא במתח של כל החלקים, כלומר במשותף. ואם אני יודע ללמוד את תורת המשותף, יש לי את הנוסחה של כל המציאות. זה סוד גדול, רבותיי. תדעו לכם, זה הסוד הכי גדול של תורת הקבלה.
זוהי תורה של היכולת שלנו לקבל, פשוטו כמשמעו, תורת הקבלה. ולכן יש חובה, ולא אפשר ללמוד, יש חובה בדורנו. ללמד ילדים מגיל 6, אומר הארי הקדוש והזוהר הקדוש, ולהפסיק לבלבל ולשקר לדורות הבאים, חז ושלום, בגלל שיש שעדיין נמצאים בפחד הזה הגלותי. חזרנו לארץ ישראל, ומה שהיה בגדר של סתום נפתח היום, ויש חובה, כי מלך המשיח הולך לדבר בגובה הזה, ומי שלא מצליח לעלות לגובה הזה לא יבין כלום ממה שהוא יאמר שם. על הר גבוה עלי לך מבשרת ציון, הרימי בכוח קולך מבשרת ירושלים. מה זה על הר גבוה? למה צריך לעלות על הר גבוה? כי אם אתה לא תעלה על ההר הגבוה הזה, אתה תהיה נמוך מדי, קטן מדי. אתה תהיה צימוק. וכשהמשיח יבוא וידבר, לא תבין שום דבר, כי הכלים שלך יהיו כל כך קטנים, שלא תבין מה זה תורת המשיח בכלל. לכן אנחנו צריכים להתכונן לפני הגעתו. לא להיות מאלה שמאחרים, וברגע האחרון בוא נשלים. בגלל זה קוראים לתורה הזאת תורת הנסתר. למה? כי באמת יש בה מלא סתירות. זה נקרא תורת הנסתר. יש מלא סתירות שם. למה? כי היא נוגעת בדברים לכאורה הפוכים. וכמה שאתה עולה יותר, ככה הסתירה גדולה יותר. שנאמר יושב בסתר עליון. זאת אומרת שמי שמפחד מהסתירות, לא הסתירות האלה בתה. מי שמפחד מסתירות, אז הוא לא יכול ללמוד את התורה הזאת. הוא פחדן בנפש. אז הוא צריך להתגבר. נכון. רק מי שנכנס בשלמות, כמו רבי עקיבא, יצא שלם. נכנס שלם ויצא שלם, רבי עקיבא. מה זה שלם? הוא ראה את הכל בסקירה אחת כוללת. מי שנכנס בפרט, מי שנכנס בחלק, השתגע. ולכן... נכון. מי שלא יודע לשאת בתוכו הפכים, אז הוא ילד קטן. מבוגר יודע לשאת בקרבו הפכים. תורתו של רבי שמעון בר יוחאי מלמדת אותנו שאי אפשר לגלות את האמת האבסולוטית האלוהית מזווית אחת בלבד. אין דבר כזה. אם אתה לא מסוגל להיכנס לתוך החומר ולדבר על רוח, לא הבנת כלום. אתם מבינים למה בגמרא במסכת שבת דף למד ג' רבי שמעון בר יוחאי מתפשט, חופר חור בחול, נכנס לתוך החול ולומד כל השבוע דברים עליונים. תגידו לי, הוא משוגע? אין לו מה לעשות בחיים? מה זה שהוא תומן את עצמו בחול? בחול, שהוא אנטיתזה של הקודש. רק אדם שמסוגל להתאמן בחול וללמוד קודש, הבין את הסוד. הנה הסתירה הגדולה ביותר. הוא גם בקודש העליון וגם בחוליות. בדברים הכי הכי פשוטים של המציאות. זה כוח עליון. זה הסוד הגדול ביותר. לא לפחד רבותיי לגשר בין העולמות. לכן האמת האבסולוטית האחת אי אפשר לגלות אותה כי היא מתפרטת למיליון חלקים. אז תגידו לי, אבל זה דומה מאוד לשיטה הפילוסופית החדשה של פוסט מודרניזם. לא נכון, בכלל לא, כי בפוסט מודרניזם אומרים שכולם צודקים, אז אין באמת שום אמת, הכל. זה לא נכון, זה לא מה שאנחנו אומרים, אלא שהקיבוץ של כל ההפכים האלה, רק מתוך הקיבוץ הזה אפשר לראות את האמת האבסולוטית.
זה ההרכבה של כולם. לכן, רק שיטה כזאת, שיודעת לראות את המשותף שבין כל הזוויות של המציאות, בין כל השיטות של המציאות, נקראת תורת האמת. אמת זה א', מ' ות', האותיות הכי רחוקות ב' ב'. למה? כי זה כולל את הכל. מא' עד ת' דרך המ' האמצעית. כלומר, זה משולש. כל שיטה, כשהיא לבדה, רק חלקית. ולכן, היא לא יכולה להיות אמיתית. ואני חוזר ואומר, זה חידוש שקיבלתי כשכתבתי את זה, בסייעת הדשמיה, אלו ואלו דברי אלוהים חיים. רק כשהם אלו עם אלו, אז זה דברי אלוהים חיים. אבל אם זה לבד, זה לא אמת. זה חלקיק. אתה לא יכול לדבר על אמת. זאת אומרת שהיום הזה, במובנים קצת יותר פנימיים, יש לו מסוגלות מיוחדת בקוסמוס. יש שידור מיוחד לחבר בין קודש למלכות. זאת אומרת, היום הזה, הוא לא סתם בחודש יער, אמרתי לכם, הוא מסוגל לחבר בין גבורה של עם ישראל שבארצו לבין קודש, לבין מדרגות גבוהות מאוד, ואין סתירה בין הדברים. מלך המשיח צריך להיות מלך, כלומר רמטכ"ל, שיודע להנהיג מדינה. הוא צריך להיות לוחם וגם גדול בתורה. הוא קודם כל מלך, אחרי זה משיח. בוודאי. זאת אומרת שביום הזה אנחנו מתחילים לבנות את ספירת המלכות. אתם יודעים שהיום הזה הוא הוד שבהוד, בתורת הקבלה, זה במידות, אבל במוחים אנחנו בקטנות א' דאבא ואימא. זאת אומרת שזה לכאורה קטן, קטנות א', כלומר הדבר הכי קטן שיכול להיות. למה? כי אתה יורד למדרגות הנמוכות ביותר. קראנו לזה בפסח שהקטן שואל מה נשתנה. מי זה הקטן? הילדים. הרגליים שלנו זה הילדים. היום אנחנו עוסקים ברגליים שלנו. היום אנחנו עוסקים ברגל השמאלית שלנו שהיא הכי הכי קרובה. זאת אומרת שצריך לדאוג לילדים שלנו היום, קרי לעתיד, למה שמקרקע אותנו, ולא להישאר מרחפים בשמיים. זה לא תורה. רבותיי, מזמן התורה היא לא בשמיים. לא בשמיים היא, ככה כתוב. כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. מי שמשאיר את התורה בשמיים, אינו אלא טועה ומטעה. לכן, שלושה רבדים מתאחדים ביום הזה. העולם, מקדש. השנה, הזמן, ל"ג בעומר. ומה זה עוד? עוד זה שורש הנבואה. כלומר, כשהנבואה פסקה בעם ישראל, מי תפס את מקומה בינתיים? תורת הקבלה. זאת אומרת שהמקובלים של היום הם הנביאים הראשונים שיחזרו לנבא. אנחנו חוזרים לנבואה, אנחנו שווים לנבואה. מי יהיו הנביאים הראשונים? המקובלים, האמיתיים. אני לא מדבר על בבות וזיופים. כי בכל מקום אפשר לשקר. אבל אלו הם הנביאים האמיתיים שחוזרים לנבא בעם ישראל. זאת אומרת שהנבואה נשמרה בתוך קופסה. עד הדור שלנו. הלאומיות של ישראל נשמרה בתוך קופסה, בתוך ספר הזוהר. זה קופסה. והיום אנחנו פותחים את הקופסה והכל מתברר לנו. רטרואקטיבי. זה הסוד הגדול של הדור של חזרתנו לארץ ישראל. והקדושת הנפש, רבי שמעון בר יוחאי. כלומר, בית המקדש בצורה אנושית, זה רבי שמעון בר יוחאי.
אני לא יודע אם אנחנו מבינים מה אנחנו אומרים בכלל. זו דמות שאי אפשר בכלל לעמוד בקרבה. מרוב שהאור שם שורף. מהאור שזוהר ממנו. אבל אנחנו כן צריכים, כי אנחנו מבינים שזוהי תורתו של המשיח. זוהי התורה שבלעדיה אנחנו לא יכולים, ולהפך, לא רציתי אפילו להביא דברים מפחידים שאומר הזוהר בעצמו, שמי שלא לומד את הלימוד הזה, בגללו נמשך את הגלות, ובגללו יש פיגועים וכל מיני דברים בעולם. וכשהמשיח יגיע, הוא ידרוש ממנו את הדין, למה לא למדת? אתה היית תלמיד חכם. כך כתוב בתיקוני זוהר, תיקון למד, רבותיי, זה מפחיד מאוד. זה לא איזה ילד קטן כתב את זה, רבי שמעון בר יוחאי. זאת הזהרה שעלינו להתאמץ, והבן ישחי אומר שכל מי שלא יתאמץ לעשות את מה שהוא יכול בתורה הזאת, חייב לחזור בגלגול. כי זורקים אותו מלמעלה, אומרים לו, אם לא תדעי לך, היפה בנשים, מה למדת? צאי. את חוזרת בחזרה לעולם הזה כי לא השלמת את מה שהיית צריכה להשלים. אז ושלום, דברים חמורים של הבן ישחי, של רבי חיים ויטל, של רבי מרדכי עטיה, של כל גדולי המקובלים לכל הדורות, עד האחרונים של הבבא סאלי, וכל גדולי ישראל שבכל המשפחה של אבו חצירה, ועד היום. זאת אומרת שיש לנו בעצם, לא לקחת את זה בקלות, רבותיי. לפעמים אנחנו מעלים איזה מין חיוך, הזוהר אומר, בדא ספרה, רק בספר הזה, יפקון ישראל מן גלותה ברחמים. אנחנו נצא מהגלות, אבל ברחמים. מה זה רחמים? ג' קווים. אמצע, קו אמצעי, זה נקרא רחם. זאת אומרת, אנחנו נצא מהגלות, אבל איך? אם אתה רוצה לצאת בקו אמצעי, באיזון מהגלות של 2000 שנה, בדא ספרה, בספר הזוהר, ולא בשום ספר אחר, ככה הוא אומר שם, בעצמו. אבל התנקשות של 2000 שנה, בגלל שלא היינו בארץ ישראל. ברגע שאנחנו חוזרים לארץ ישראל, הכל נפתח. זה המעבר, זה הסוויץ', זה המפתח, זה הסימן הברור ביותר של הגאולה. זאת אומרת שבזמן הגאולה צריכים כבר לפתוח את הזוהר. הזוהר היה שמור לארץ ישראל. בגלות היה פחד. מי שנשאר עם מנטליות גלותית עדיין פוחד. מי שעלה לארץ, לא רק שגר בארץ, עלה לארץ מבחינה נפשית, אז הוא גם פותח את הספר הזה. אין דבר כזה הכנות ראויות. הכנות ראויות זה כל התורה. הרי התורה משולה לאוכל. נכון, אפילו הרמב״ם, שכולם מצטטים אותו, כי זה תמיד מעניין את מי שרוצה להיות נגד, שאומר, עד שימלא קריסו, נכון? למה הוא מכנה את התורה לאוכל? הרי למלא קרס זה לאכול. אומר הרב אשלג, שליטה, צאצא של הסולם, התורה נמשלה לאוכל. תגידי לי, אנחנו מאכילים את הילדים שלנו ב10 השנים הראשונות, רק מנה ראשונה, אחרי זה מגיל 20 עד גיל 30 מנה שנייה, מגיל 30 עד גיל 40 מנה עיקרית, ומגיל 40 עד גיל 50 הוא אוכל רק גלידות, מנה אחרונה, תגיד אתה מטומטם, אלא כל ארוחה יש כניסה, מנה ראשונה, מנה עיקרית ומנה אחרונה, ככה צריך ללמוד תורה. לכן זה משול לאוכל. אתם חושבים שהרמב״ם לא יכול היה לומר לנו עד שימלא ראשו? מה זה ימלא קרסו? כי אתה צריך לדעת שכשם שאתה אוכל, כך אתה צריך ללמוד. בצורה מאוזנת. אני לא ראיתי אנשים מגיל 60 שאוכלים רק מנות אחרונות כל היום. בסדר? חובת הלימוד של תורת הנפטר הוא על כולם? בוודאי. כפי אשר תשיג ידו. אני עכשיו חוזר בדיוק, אתם יכולים לבדוק את זה, על המילים של הבן ישחי. כפי אשר תשיג ידו. זאת אומרת, לפחות לנסות. בכל גיל, לא בכל גיל, מגיל 6. כך הוא אומר. מספיק צייף. זאת אומרת, להבין
עכשיו, אני לא אומר שאתם צריכים לפתוח זוהר ליד ילד בגיל 6. לא דיברתי על זה. אלא פשוט לדבר על תורה שהיא תורה שהיא גדולה יותר, מאשר לטמטם את הילד שיחשוב שהקדוש ברוך הוא זה איזה זקן נמצא בשמיים ועם הכל. עבודה זרה. אלא להתחיל לתת לילד מושגים. הוא יכול להבין את זה. יותר מופשטים, יותר גדולים. לא לגמד אותו. כי אתה בונה בעצם נפש חולה אם אתה לא עושה את זה. צריך חוכמה. יחידת סגולה למדו בגלות זוהר. נכון. אבל אם היו מחנכים כבר ללימוד מההתחלה, אז היינו מחלישים גאולה. נכון. אז למה הייתה תמיד מסתרת וחבויה רק... בגלל ששוב פעם, חזרה לארץ ישראל. כל עוד ואין שלטון יהודי בארץ ישראל, הדבר הזה סגור. ולא היה אפשר הפוך? אי אפשר. ובזכות הקבלה, ייחשנו קצת את הדברים. אבל זה היה צריך לעבור דרך... שוב פעם, הרמב״ם, איך הוא מכנה גאולה? במלכות. רק שיבוד מלכויות. זאת אומרת שהוא אומר שזה חייב להתלבש במימדים מאוד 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 חומריים לעולם הזה. פוליטיק. עכשיו, כשאתה מדבר עם אדם דתי על פוליטיקה, הוא משתגע. הוא חושב שזה אנטי תורה. כמו אצל הנצרות. אצל הנוצרים מפרידים פוליטיקה מהקודש. בעיה חמורה בנפש. אנחנו, כל הדברים שלנו זה קודש. לא חשוב מה אני עושה. גם כשאני הולך לקנות נעליים במלכה זה קודש. אני צריך לדעת פשוט מה אני עושה ולכוון בצורה נכונה. למה כל כך קשה ליישם את זה? אם זה באמת, אני קצת הולך לכיוון שלך. אם זאת האמת, אם זאת תורת האמת, למה כל כך קשה ליישם את העניין הזה? כדי לענות על השאלה הזאת, צריך לעיין בדברי הרב קוק זצ"ל באורות הקודש. אורות הקודש, אלו שלושה ספרים, א' ב' ג' שעוסקים רק באורות של הקודש, כלומר בתורת הקבלה. הרב מסביר שמה, זה כבר מחולק שמה, אבל מה שכבר סוכם וכבר מקובץ, כן? זה באורות הקודש. מה הוא אומר שם? אומר שתורת הקבלה מסגלת, אני קורא לכם, את ההכרה. כלומר, מאפשרת לנו להבין ולהכיר, להגיע להכרה, איך כל הדעות, כל הרגשות, כל הנטיות כולם, מחוברים אלו באלו. זאת אומרת, זה חוזר על מה שאמרנו קודם. היום אנחנו לא מסוגלים, אנחנו הכל במגירות. זה מגירה של הרגש, זה מגירה של הדעה, זה מגירה של הנטייה שלי, אל תערבב לי בין הדברים. אני ראש קטן. אומר, לא, אתה לא מבין כלום. הביטוי לזה, זה שיום אחד הרב קוק הלך בדרך, ואמרו שהיה רב אחד איתו, ותלש עלה מהאף. והרב קוק התעלף. וכשהעירו אותו, אמרו לו, מה קרה, כבוד הרב? אמר להם, כל היקום מזדעזע בגלל שמשהו, כן, הפר את הסדר הקוסמי של הכל. בן אדם שחי את מלוא קומתו, עם היקום כולו, זה בן אדם שיכול להבין על מה אנחנו מדברים. דרך אגב, הרב קוק אומר שאי אפשר בכלל להבין את החשיבות של ארץ ישראל אם לא לומדים זוהר. מי שלא לומד זוהר לא יודע מה זה ארץ ישראל ולא אכפת לו בכלל. הוא לא יודע, הוא מוכן הכל לוותר על הכל. דרך אגב, אפשר ללמוד תורה תחת שלטון זר, נכון? רבי שמעון בר יוחאי אומר לא. הוא יכול היה ללמוד בישיבה, נכון? מה אכפת לי שהרומים שולטים פה או שישראלים שולטים פה? אני לומד בישיבה שלי. יום אחד זה נותן לי תקציב, ויום אחד השני ייתן לי תקציב. אין דבר כזה. אם אין שלטון יהודי, אני לא לומד תורה, אני בורח למערה. אני גם מסרב לעבוד את האדמה, כי זה לא תחת שלטוני. אתם מבינים כמה האדם שלם? אי אפשר להתפשר עם הדברים האלה. זה לא בגלל שאתה לומד תורה, זה מספיק. לך תלמד בניו יורק.
כי הרב שלך נמצא שם. הבל הבלים. אומר הרב, התורה הזאת מלמדת איך כל הדעות פועלות אלו על אלו. איך העולמות הנפרדים מאורגנים יחד. איך תורת הסוד חודרת בעומק כל המחשבות, בעומק כל הרגשות, בעומק כל הנטיות, בעומק כל השאיפות של כל העולמות מן הראש ועד הסוף. אין מילימטר שיוצא מהאורגניות הגדולה הזאת. זה מה שמלמד את התורה. אז אתה לא יכול להגיד הוא בחוץ, זה בחוץ. אין דבר בחוץ, הכל בפנים. עכשיו זה קשה מאוד להבין את היסוד הזה, אבל זאת תורת האמת. אומר הרב קוק, תורת הסוד מכרת את האיחוד שיש בכל המצוי, בגשמיותו וברוחניותו, בגדלותו ובקטנותו, הכרה פנימית. כלומר, גם בגדול וגם בקטן, אין דבר כזה, מה רבו מעשיך השם. אומר הרב, תגיד גם מה קטנו מעשיך השם. כלומר, הוא גם בגדול וגם בקטן ובמיני, ובמיקרו, כמו שהוא במקרו. דרך תורת הסוד מתגלה המגמה הפנימית של כל הבריאה. זאת אומרת שהפנימיות פתאום מופיעה כלפי חוץ. זהו, זה גמר התיקון, רבותיי. התוכן מופיע בלבושים. זה הסרט האחרון, זה מה שציפינו לו. לזה קוראים גאולה. אתם רוצים גאולה? אנשים רוצים גאולה, אז חושבים שגאולה זה איזה בן אדם שיבוא סתם על חמור ויתחיל לספר לנו סיפורי סבתא. גאולה זה פשוט שהערכים של השמיים ידעו והתלבשו בכל הרבדים פה. זאת אומרת שאפשר להפוך דברים שעד היום לא הבנת. הרי זה הסוד לילה כיום יאיר. מה זה לילה כיום יאיר? שמה שנראה לך היום לילה, אתה מסוגל להביא את זה ביום. אתה הופך את הלילה ליום, כי אתה מגלה את היום שגנוז בתוך הלילה. כלומר, אף פעם לא היה לילה. זה הכל אילוזיה. יש לך טעות אופטי. יש לך בעיות משקפיים. אתה לא יודע לראות את המציאות, אתה בחושך. כולך שחור. אומרים לנו בנבואה, וניגש חורש בקוצר. מה זה אומר? ההתחלה עם הסוף. חרישה זה בהתחלה, כתירה זה בסוף. מה זה וניגש? אחד דופק בכתף של השני? איך יכול להיות דבר כזה? זה תורת הסוד. שאתה רואה את הסוף כבר בהתחלה. אין כבר רווח ביניהם. הרב ויולדת יחדיו. אישה בהיריון יולדת באותו יום, באותו רגע. נכנסת להיריון, יוצאת עם תינוק. אתם מבינים שזה כל זה ביטויים של סיבה ותוצאה. הכל קשור, הכל אחד. זאת אומרת שהתורה הזאת משחררת את כל המציאות מהדבר הכי חמור לעניות דעתי. זה אומר שזה מבטל? השכחה. תהליכים? כן. כן. לכן זה נקרא קטע זמן, קטע ימים, אין זמן. זה מבטל את התהליכים. זה יבטל. אנחנו עכשיו בתהליך, אבל ברגע שזה מופיע ממש, אין יותר. זה כבר לא זמן. כי אנחנו במימד שאין בו זמן. אצל מי אין זמן? זה לקדוש ברוך הוא, אין לו זמן. לכן אין בו שינויים. אני השם לא שניתי. אצלנו יש שינויים, כי הכל בשניות. הכל בשניות. זאת אומרת שבעצם התורה הזאת משחררת את הבריאה מהדבר הכי חמור שקרה לנו. השכחה. התחלנו להיות שוכחים, התחלנו להיות שחורים. זה אותו שורש. בוודאי, בוודאי. אז זה לא שמר עליו? בוודאי שזה שמר, אבל לא כולם. היה צריך לעשות את זה בכל הקהילות. בסוף ספר התניה של רבי שניאור זלמן כתוב בקטע של הספר שמצווה לפתוח ישיבות ללימוד קבלה בכל הארץ ולהרבות בחברותות ובחברים
ואפילו שהרב שמלמד אותך לא יודע ולא בקי ממש. זה נקרא ייחוד והאמונה. ספר הייחוד והאמונה. בסוף ספר התניה. זאת אומרת שכל מה שאמרתי עכשיו זה צריך להופיע בכל הרבדים. בעולם, כלומר במקום, בזמן ובאדם. וכשנשחרר את העולם מכל המסכים האלה, המסתירים את היסודות האמיתיים, זאת הגאולה האמיתית. הגאולה זה פשוט שחרור מהעבדות. אנחנו כולנו עבדים. כל אחד עבד לשיטה. כל אחד עובד את חד ושלום. הרב שלי, מורי ורבי, אומר לי, אל תעבוד אותי. אני לא אלוהים. אתה צריך להיות אדם חופשי, תלמידי היקר. גם כשאני מלמד אותך משהו, תישאר עם החופש שלך. זה רב, רבותיי. אף פעם הוא לא גונב ממך את הבחירה החופשית. אף פעם הוא לא מכניס אותך לפחדים. שתישאר תמיד קלו בתוך מעגל כזה. אתה חושב שאתה עובד את השם, אתה פשוט מפחד. כולך בפחדים. זו לא נקרא עבודת השם, רבותיי. זה רק תחילה של גישה של ילד קטן. צריך להתבגר בעבודת השם. למה? כי את השם אנחנו מושיעים. ישועת השם. גם כאן אנחנו אגואיסטים, חושבים שהגאולה זה בשבילנו. הגאולה זה בשבילו. נמאס לו להישאר בשמיים של המציאות. הוא רוצה כבר להתגלות בעולם, ואנחנו מונעים ממנו מלהתגלות בעולם. למה? כל אחד חושב שהוא צודק בגלל שאמרו לו. פחדנים. לכן צריך לשחרר את הקודש מהגלות שלו, כדי לשוב לבריאות האמיתית, לבריאה האמיתית, כפי שהקדוש ברוך הוא חשב אותה. אתם רוצים שאני אסיים? לא. לא, אולי קשה קצת. אין עוד הרבה. לא אמרתי. הרב קוק ממשיך ואומר באורות הקודש. הוא מסביר שעל פי תורת הקבלה, הכל חשוב והכל בעל ערך. לא לזלזל בכלום, וכמובן בשום אדם. אין תנועה עבודה, תשימו לב למילים, זה פשוט, אם הייתי יכול, הייתי עושה מכל מילה כזאת ארמון. אין תנועה עבודה, אין דמיון בטל. איזה מילים. לא, ההחטאה זה פשוט לא לראות את הכל, ולקחת עץ הדעת טוב ורע, ולא לאכול מעץ החיים. זאת הבעיה שלנו. אנחנו לא יודעים לאכול את השלם, אנחנו כל הזמן רק בחלקים, חלקים, חלקים, חלקים. ואת חושבת שהחלק שלמדת זה החלק, זהו, כולם טועים חוץ ממני. אנא אמלוך. חס ושלום. אני אומר, ואני צריך להיות תקף בשיטה שלי, כן, לשמור עליה, אבל אני מקבל גם שיטה אחרת. אבל בתנאי שהיא לא סותרת את השיטה שלי. אני לא סותר את השיטה. אבל אני אומר, היא ואני מגלים את האמת. אבל בואו נדבר. בואו תשבו איתי. אל תפחדו. אל תזרקו, תגידו, לא, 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 זה לא צריך לדבר איתו. הוא לא רלוונטי. זה מראה כמה אתה פחדן. בוא תשב, תביא לי מקורות ואני אביא לך מקורות. לא, זה לא הוא שאמר את זה. אמרו את זה לפניו. אבל זה לא משנה. נכון, נכון. נכון. זאת אומרת שאין חוכמה, תשימו לב למילים של הרב, אין חוכמה ואין הבנה שנאמר בה די. אין דבר כזה. ולא תתקשר להערה יותר עליונה ממנה, כי תמיד אתה יכול עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. בישיבה שאנחנו לומדים ומלמדים בישיבה הזאת, מלמדים אותנו שצריך להיות בקי בכמה שיותר דברים. אתה צריך להיות אריה
בתורה. אבל אתה צריך להיות אריה בכל המקצועות של התורה. ואתה צריך להיות גאון בפילוסופיה, בתורת יוון, בתורת כל מה שאתה יכול, תשיג. במתמטיקה, בפיזיקה, בכל התורות כולן. למה? שמישהו יבוא לדבר איתך מבחוץ, ויראה שאתה חוץ מארבע עמות הקטנות שאתה לומד, אתה לא יודע כלום, זה בושה וחרפה. אפילו העברית שאתה מדבר בה היא לגת. קודם כל תתחיל לדבר עברית נכונה. אסור לנו לבייש את הקודש הזה. אפילו הכתר העליון, ממשיך הרב, כלומר הספירה העליונה ביותר. הספירה הזאת חשוכה, אומר הרב, לגבי עילת העילות, כל נהורין מתחשקן כמה. זאת אומרת שכל מדרגה היא חושך, ביחס למדרגה שמעליה. אז אנחנו כל הזמן בחושך והולכים לעוד אור, לאור נוסף. ומתוך היתרון הרזי הזה, המאחד כל המחשבות וכל הניצוצות בתוכה, רק היא מסוגלת להדרכה כללית. הנה התורה שאנחנו צריכים היום. מה אתם חושבים? למה הרב הפך להיות הגאון של הדור של חזרתנו לארץ ישראל? למה? כי הוא הבין את הסוד הזה. הוא לקח את כל תורת הסחתידות, כל תורת הקבלה, והפך אותה לכלל הגדול הזה, שאנחנו היום חיים מלשת היסודות שיש בה. גם מזה דרך אגב פוחדים. הרב קוק, לא, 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 חס ושלום. זה כאילו באים להגיד לי לא ללמוד חזון איש, ואני אומר לא, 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 חס ושלום. איפה ראינו דבר כזה? מה זה הטיפשות הזאת? ברוך השם הדברים משתנים. השבוע הזמנתי שני סטים שלמים של הרב קוק בשביל שני רבנים חרדים שבאו לבקש ממני ללמוד. ואנחנו לומדים חברותה עכשיו. אם הייתם יודעים מי הם הרבנים האלה החרדים, הייתם משתגעים. אתה לא מוצא את זה בספריות שלהם בכלל. ואיפה אנחנו לומדים? הם באים למכון מאיר. תראו איזה אומץ, איזה אנשים. הנה אנשים עם כוח. הנה אנשים עם כוח שיש להם את האומץ. אני עכשיו לא רוצה לגלות את השמות שלהם. גדולי עולם. כן? אבל זה מה שאני מכיר. ביקשו ממני לקנות. אומר הרב, רק הסוד הוא נשמת האומה. רק הסוד הוא נשמתה של התורה. ומלשת חיי הפנימיות, הכל חי, הכל קצוב, הכל גלוי, הכל נעשה. האחדות הרזית הזאת כוללת את כל היצירות, כל תנאי המחשבה והרגש, כל אופני השירה וההרתעה, כל נטיות החיים. כלומר, אני נכנס לסטודיו שלי לצייר, זה תורת הסוד. אתה מרצה, זה תורת הסוד. אתה שר וכותב שירה, זה תורת הסוד. מי שפוחד מכל התנועות הללו, פשוט מגמד את התורה, קמצן, חבל. אתם זוכרים שהרב קוק עשה את הפתיחה של בית ספר בצלל בירושלים, בית ספר לאומנות? מה הקשר בין אומנות לתורה? הרב הלך לשם ואמר להם, זה סימן שאנחנו מתקרבים לגאולה. כי הכל צריך. אתם כל הזמן זוכרים מה שאני חוזר ואומר בתיאת הדשמיה, שגם האסתטיקה חשובה. כל השאיפות, אומר הרב, כל התקוות, כל המגמות, כל האידיאלים, מעומק התחתית שלהם עד רום גובהם. הכל בחטיבה אחת. דרך אגב, הרב כתב ספר שנקרא האחדות הכוללת. מי שלא קרא את הספר הזה פשוט לא ראה ספר מימיו. האחדות הכוללת. פלפלא, זה דברים שחבל על הזמן. הגובה העליון האלוהי, שרק הנבואה זיהרה דאדם הראשון יכולים לגלותם, שוטף ועובר בכל
בכל הגות הלב, סליחה, ובכל תנועת הרוח. זאת אומרת שבעצם אנחנו מדברים כאן על נבואה. נבואה זה כבר לא בן אדם שחושב וממציא דברים מעצמו, זה דיבור אלוהי שעובר דרך האדם. אני מקצר, אני מסיים. דרך אגב, הרב יואל, כשאתה מדבר על, העניין הזה של רבי שמעון בר יוחאי, זה מעשה מי שביסר לו שקיסר רומי מת, זה לא פחות מאשר אליהו הנביא. כן. הוא בא אליו למערב, והוא אמר לו, כלומר... לא רק זה, כל הלימוד הוא בא ממנו. השאלה אם יש קשר מזה שאנחנו שמים את הקוף לאליהו הנביא עד להתגלותו לגבע עומר? כן, בוודאי, כי אליהו הנביא זה בעצם חזרת הגאולה. כלומר, זה נביא שאף פעם לא נעלם. הוא פשוט מתלבש בכל הדורות. זה נקרא... זה הסוד של אליהו הנביא, שבהשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. נכון? אבל עכשיו הדבר הכי חשוב, מכל מה שאמרתי עד עכשיו, אחד הדברים, התנאים, הדרושים למי שעוסק בתורת הנסתר, זה חוש הומור. אני רציני. אני רציני. אתם יודעים למה? כי פשוט רק מי שלומד את התורה הזאת יודע שכל מה שהוא אומר זה אפס ביחס למציאות האמיתית של הקודש. לכן הוא יכול רק לצחוק. זו בדיחה גדולה. כל מה שאמרתי לכם עכשיו זה עדיין בדיחה ביחס לאמת. לכן צריך לשמור על חוש הומור ועל צניעות. וענבה. והמקובלים הם ענבים מאוד. כי הם יודעים את הגודל וכמה העולם הזה קטן ולא יודע. ומי חושב שחושב שהוא יודע בגלל שהוא הבין איזה מין דף בגמרא, שם נמצאת הגאווה לפעמים חד ושלום. לכן אנחנו נדע יותר ויותר. לא אמרתי שאנחנו אף פעם לא נדע. תעניין, כל פעם שאני אומר משהו, זה או שחור או לבן. לא, אף פעם. אני תמיד באפורים שהולכים לכיוון הלבן. משום מה, זה מתפרש תמיד, לא, אין כלום. לא. כן, אבל אני תמיד אומר, זה לא אין או יש. תמיד זה תהליך. זה תהליך. יש צחוק פה? טוב, זה טוב, זה בדיחות, זה טוב. אני רק רוצה לסיים במה שאומרת הגמרא בפסחים. דף נון. אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. מה זה ותלמודו בידו? תורת ארץ ישראל מאפשרת השגת נועם השם. כמו שכתוב במדרש, בשוחר טוב, קופה, הודו לשם קראו בשמו, אמר רבי יוסף בן חלפתא לרבי ישמעאל ברי. אתה מבקש לראות את השכינה בעולם הזה? עסוק בתורה בארץ ישראל. שנאמר, דרשו השם ועוזו, בקשו פניו, פנימיותו, תמיד. כלומר, מי שמבקש את הפנימיות, אומר רבי יוסף, הוא רואה את השכינה בארץ ישראל כשהוא לומד. זאת אומרת שרבי יוסף התכוון לתורת הקבלה. מאיפה אני יודע את זה? זה לא פירוש של יואל. זה פירושו של רבי חיים ויטל בעצמו, בשער ההקדמות. עכשיו אני קורא לכם מה שאומר רבי חיים ויטל, התלמיד של אריזל, והוא אומר לו, הנה כבוד הרב מה כתבתי בהקדמה של הספר שעתיד לצאת, עכשיו הוא אצל שוקי בדפוס. זה מה שהוא אומר לו, זה לשונו. הנה מבואר, כי תורתנו הקדושה כלולה ונמצאת בכל ארבע עולמות אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. וביותה בעולם האצילות, כלומר כשאתה לומד את התורה הגבוהה שהיא נקראת תורת האצילות, אז נקראת קבלה. כי שם היא מופשטת מכל הלבושים הנקראים פשט, מלשון פשטתי את כותונתי, שהוא בחינת המלבוש החיצוני שעל גבי עור האדם. אז מה צריך ללמוד? אומר רבי חיים ויטל, אומנם השעשוע של הקדוש ברוך הוא, מתי הקדוש ברוך הוא כיף לו במרכאות? בתורה היא ביותו עוסק בתורה בבחינת הנשמה הפנימית. כשאתה לומד תורת הקבלה, הקדוש ברוך הוא והמלאכים רוקדים למעלה.
שבה נקראת רזי תורה. זה מה שנותן נחת לקדוש ברוך הוא בשמיים, הנקראת מעשה מרכבה. היא חוכמת הקבלה כנודע. וטעם הדבר הוא להיות עולם האצילות העליון טוב מאוד. אז בעזרת השם, יהי רצון שנמשיך ונתפתח בלימוד הכל כך חשוב הזה. לא כדי שנקרא רבנים, לא אכפת לנו מהתיאורים, אנחנו לא מחפשים שום כבוד מהעניין הזה, לא מתלבשים אפילו בצורה כזאת, שחז ושלום לא יסגרו אותנו באיזה מגירה. אנחנו פשוט מבקשים דבר אחד, שהקודש העליון יתגלה בעולמנו, ואנחנו נמשיך להיות אנשים פשוטים, אבל גדולים מגדולתו של הבורא, כדי שנהפוך להיות שחקנים אמיתיים ואקטיביים, שותפים לגאולה השלמה. במהרה בימינו אמן. אמן. אם יש שאלות, אפשר. או אנשים שלא מסכימים, גם אפשר.